שאלה אחת בעברית. מתי הבחינה באזרחות? גימטריה 1154. תאריך אחד בעברית 10-6. גימטריה 1170. תוריד מהתאריך את הספרות עצמן 10 ו-6. נשאר 1154. השאלה היא התאריך. ב10 ביוני 2026, בעוד 27 ימים, יש בכל תיכון בישראל בחינת בגרות באזרחות. תפתח מחשבון, תבדוק. וזאת רק אחת מ4 סגירות על אותה בחינה. הסגירה השנייה, מקצוע הבחינה. כאן, שנת הלידה שלי, 1982, היא הציר שמוציא את הנושא מתוך השאלה. הצופה אינו חיצוני למבנה, הוא חלק ממנו. השאלה בעברית, איזו בחינה תתקיים ב10/6/2026? שאלה תמימה על התאריך, בלי להזכיר מקצוע. גימטריה, 3697. מורידים 2026, שנת הקורדינטה, נשאר 1671. מורידים אותו מ-1982, שנת לידתי. נשאר 311. כפול 2, 622. אזרחות, מקצוע הבחינה, 622 בדיוק. השאלה לא ציינה את המקצוע. שנת הלידה שלי הוציאה אותו. והנה ההוכחה. הזהות והצופה בלתי נפרדים מהמציאות עצמה. הסגירה השלישית. הפעם מספר 1 מקפל 2 עובדות בלתי תלויות לחלוטין. השאלה בעברית, מתי הבגרות באזרחות? גימטריה 1690. מורידים את 1690 משנת לידתי 1982. נשאר 292. 292 בגימטריה זה רביעי. יום השבוע של הבחינה, נקבע על ידי הלוח הגרגוריאני. 292 בגימטריה זה גם הרפז, שם המשפחה שלי, נקבע בלידתי. שואלים על מועד הבחינה. הגימטריה עונה גם יום רביעי וגם הרפז. 2 אנקרים נעולים, אחד חיצוני, אחד אישי, באותו ערך, באותה שאלה. הזהות והצופה בלתי נפרדים מהמציאות עצמה. הסגירה הרביעית. 2 לוחות שנה, לועזי ועברי. שאלה אחת ביניהם. ניסוח ראשון, 10 ליוני 2026. התאריך הלועזי בכתיב מילולי. גימטריה 2093. ניסוח שני, מתי הבחינה באזרחות? השאלה על הבחינה. גימטריה 1154. מורידים את השני מהראשון. 2093 פחות 1154. שווה 939. 939 בגימטריה זה כ"ה בסיוון תשפ"ו. אותו יום, באותו לוח, בכתיב המלא של התאריך העברי. הפרש בין 2 ניסוחים בעברית שווה לתאריך כפי שהוא מופיע בלוח אחר לגמרי. השפה היא הלוח. סגירה חמישית. הכי פשוטה מכולם. בלי חיסור, בלי כפל, בלי קורדינטה, בלי שנת לידה, רק שוויון. התאריך, איך שאומרים אותו בעברית מדוברת, 10.6. גימטריה 1335. שם הבחינה, איך שמדברים עליו בעברית מדוברת, מבחן בגרות באזרחות. גימטריה 1335. אותו מספר, אותו אירוע, 2 ניסוחי עברית, ערך זהה. זאת הסגירה הכי נקייה. אין כאן בחירת פעולה, אין מה לעצב. 2 שמות עבריים לאותו דבר, ששווים גימטרית במדויק. השפה לא מתארת את האירוע, היא חופפת אליו. הסגירה האחרונה לא מצביעה רק על בחינת הבגרות באזרחות, ולא רק על התאריך שלה, אלא על משהו הרבה יותר קיצוני, על רגע המדידה עצמו. ברגע הזה, 14 במאי 2026, 27 ימים לפני הבחינה, ההווה לא מתפקד כרקע לחישוב, הוא נכנס לתוך החישוב. הזמן שנשאר, הגיל שלי, מספר הדירה, התאריך של היום והתאריך של הבחינה, כולם מתחילים להיסגר אחד בתוך השני. בחינת בגרות באזרחות שווה 1705. 27
שווה 998. ביום המדידה נשארו 27 ימים עד הבחינה. 1705 פחות 998 פחות 27 שווה 680. מתוך אותו 680 נפתחות שתי סגירות שונות. אם מחסרים אזרחות, ששווה 622, נשאר 58, מספר הדירה שבה אני נמצא בזמן שאני מודד. ואם לוקחים את הניסוח מבחן באזרחות, ששווה 724, אז 724 פחות 680 שווה 44. הגיל שלי עכשיו. אבל כאן מגיעה השכבה שהופכת את זה לחריג באמת. התאריך של היום עצמו, 14 במאי, נפתח בשתי צורות. 14.5 שווה 1361. אותו תאריך בכתיבה מספרית, 14.05, נקרא כ-1405. 1405 פחות 1361 שווה 44. שוב הגיל שלי. כלומר, הגיל שלי יוצא גם ממבנה הבחינה וגם מהתאריך של היום שבו אני מדד את הבחינה. ועכשיו מגיעה הסגירה החדשה, שהיא אולי הכי מוזרה מכל השכבה הזאת. אותו 1405, התאריך של היום, פחות 145, פחות 106, תאריך הבחינה, שווה 1154. ו-1154 זה בדיוק מתי הבחינה באזרחות. כלומר, ההווה, 14/5, אחרי שמורידים ממנו את עצמו ואת תאריך הבחינה, מחזיר את השאלה, מתי הבחינה באזרחות? זה כבר לא רק שהבחינה מקודדת את התאריך שלה, זה לא רק שהתאריך מקודד את הבחינה, זה רגע המדידה עצמו שמחזיר את השאלה ששואלת על הבחינה. התאריך של היום, התאריך של הבחינה, הספירה לאחור, הגיל, הדירה, שם הבחינה והשאלה. כולם נכנסים לאותה מערכת אריתמטית. וזה מה שהופך את הממצא הזה לחריג. הוא לא מתאר רק אירוע עתידי. הוא מתאר את נקודת המפגש בין האירוע העתידי לבין הצופה בהווה. העבר קיים עכשיו רק כזיכרון. העתיד קיים עכשיו רק כרישומת מידע. לוח הבחינות, התאריך, השם, הגיל, המקום, הכל נפתח רק בתוך ההווה. והסגירה הזאת מתרחשת בדיוק שם. לא בעתיד, לא בעבר, אלא ברגע שבו המידע נמדד. הבחינה עוד לא קרתה, אבל המבנה שלה כבר מכיל את היום שבו אני מסתכל עליה, את המקום שבו אני נמצא, את הגיל שלי, ואת השאלה ששואלת מתי היא תקרה. זאת לא עוד התאמה מספרית, זאת קואורדינטה של הצופה בתוך המציאות. הצופה לא עומד מחוץ למערכת, הצופה הוא חלק מהסגירה.